הזוהר הקדוש, דף היומי, אנחנו לומדים היום בעזרת השם בפרשת ויחי עמודים סמך דלת סמך ה' וסמך ו'. אנחנו נמצאים בעמוד סמך ג', סליחה, מאמר הצלת. אנחנו נשתדל לסיים אותו היום, למרות שהוא קצת ארוך, יותר משלושה עמודים כרגיל, אולי ארבעה, ואנחנו נסיים אותו בעזרת השם. עוד קופצה דיה. ואיך יעקב וגביו, על דה, לבא אלי לברנש, דלא להתאר בצול מדילי, בצול מדעקו, בגין דהי קדישה, והי מסעבה. קופצה דיה, מאמר הצל. ואיך יעקב, מין המילה בגביו, עד מילה מסעבה, סיום דברם התחלת המאמר שלפנינו, המודפס בפרשת אמור. קופצה דיבר. אז הוא אומר שהאדם צריך שלא להתערב בבחינת הגוי. בצלם של אקום. בגלל שהצלם של היהודי הוא קדוש. ושל הגוי הוא בתומה. קופצה דיבר. תחזי, מה בין ישראל להאמין אקום? ישראל כד ישתקח ברנש מית. הוא מסעב לכל גופה, הוא ותה מסעבה, וגוף הדעקום לא מסעיב לאחר, וגופי לא מסעבה כעד איומית, מה הייתה מה? קופצה דיבר. בואו רואה, מה בין ישראל לעמימקום? אשר ישראל כשנמצא אדם מת, הוא מתאמה לכל גוף, והבית נטמע, וגוף של עקום, אינו מתאמה לאחר, לאחר מותו הכוונה, וגופו אינו מתאמה, לא, סליחה, וגוף של עקום אינו מתאמה לאחר. גוף הכוונה אחרי שהוא מת. וגופו אינו מתאמה כשהוא מת. מהו הטעם? למה גוי לא מתאמה במיטתו ויהודי מתאמה במיטתו? וגוי דווקא בחיה מתאמה. קופצה דיזיין. ישראל בשעת הדיומית כל קידושי דמרי מתאבר מיני. מתאבר מיני. התאבר מיני הייצול מהקדישה. ויתאבר מיני הירוך הקודשה ישתר גוף המסעבה. נקרא גם בתקופצה דיחת. אבל עקום עובד עבודה זרה לתחי ובחיי מסעב בכל סיטרין. צול מדילי מסעבה ורוך הדילי מסעבה. ובגין נשוא אבותי אילין שיין בגבי. אסר למיקרב לגבי. כיוון דמית נפקה כל אילין מסעבותה בשתר גופה ולא מסעבותה לסועבה. ישראל, קופצה דיזיין, ישראל, בשעה שמת, כן, הוא שאל מה הטעם? מה הטעם שגוף של יהודי אחרי מיטה מתאמה, ושל גוי לא מתאמה? אומר, ישראל בשעה שמת, כל הקדושות, דהיינו צד האמונה, שהוא הצלם שלו, זה נקרא כל הקדושות של אמונו נעברים ממנו. נעבר ממנו צלם הקדוש, ונעבר ממנו רוח הקדוש, ונשאר גופות הבן. אבל נוכרי, עובד עבודה זרה, מה זה עובד עבודה זרה? שהוא חסר אמונה. אין לו את מה שמקשר בינו לבין הבורא יתברך. יוצא שהוא חי רק כצד הבריאה, לחיות רק כצד הבריאה, זה עבודה זרה. אינו כן, שבחייו הוא טמא, מכל הצדדים, הצלם שלו, צורת ההיגיון שלו, יש על תומה, רק של עולם הזה. והרוח שלו, הוא תמה. ומשום שתומות אלו שורות בתוכו, אסור לקרב אצלו. כיוון שמת יוצאות כל אלו התומות, אסור לקרב אצלו קרבת בשר. למה? כי יש לו היגיון, אבל היגיון שגוי. אם לא היה לו שום היגיון, אז היה טוב. אדם רע, תודה, אדם רע, כשיש לו היגיון פגום, לא כדאי להתקרב אליו. כשאין לו היגיון בכלל, אין בעיה להתקרב אליו. כשאין לו צלם, אין לו שום חיות. לא בעיה להתקרב אליו. כשיש לו חיות רעה, אז אסור להתקרב אליו. כיוון שמת יוצא את כל אלו התומות ממנו. ונשאר הגוף בלא תומה לתמות. יוצא עם כך, שגם באדם, אם יש למשהו חיות,
לא אמיתית, אסור להתקרב אליו. אם יש חיות שהיא אמיתית, אז ראוי להתקרב אליו. אבל אם הייתה חיות אמיתית ויצאה, אז לכאורה אני אומר שאין חיות בכלל, אבל יש שאריות מהחיות. והשאריות מהחיות האלה הן מתמות, כי הן שאריות של חיות שלא יכולה לבוא לידי ביטוי, ואז הגוף לוקח את שאריות החיות האלה והופך אותם לחיות טמאה. לכן גוף של יהודי או צד של קדושה שלוקחים ממנו את החיות, אז הוא מרכיב. אבל אם אין חיות, אבן לא נרכבת, מלח לא נרכב. למה? אין בו חיות. ואם יש חיות שלילית ואתה מוציא ממנו את החיות השלילית, אז הוא נשאר דומם, כי משהו שאין לו חיות. כי היה פלא לחשוב, אם אני לוקח את החיות מיהודי, אז הוא גם נשאר גבד נובם. אז למה אני צריך להגיד שהגוף נטמע? מה יותר טוב בגוף מת של יהודי מגוף מת של גוי? שניהם גוף מת. לא. גוף מת של יהודי, יש בו עניין. יש בו שאריות מהקדושה. והגוף לוקח את השאריות האלה ועושה מהם חיות. זאת הבעיה. גוף צדיקת. ואף אגב, בגוף דילון מסער, בין בחיירון ובין במיטתאון. אבל בחיירון דכל אין ולמסער ונשתק חלק הביו. אית לא לוחל על השואב על האחריני. במיטתאון זה דווקא כל אין ולמסער ונמנהיו. לא יחל לסעבה. הוא די ישראל יחל לסעבה לאחריני. בגין דכל קדישין נפקין מיני ושר עלי סיטרה אחר. אומר, ואף על פי, שהגוף שלהם, של הגוי, תמה בין בחייהם ובין במיטתם, עברנו למוצא ברדלת. אבל בחייהם, שכל אלו עטמות נמצאות בהם, יש להם כוח לטמות אחרים במיטתם. שיצאו כל אלו עטמות מהם, אינם יכולים לטמות. ככה גויים. בגוף של ישראל, לאחר מותו יכול לטמות אחרים. משום שכל הקדושות יצאו ממנו, ושורה עליו צעד האחר. אנחנו רואים למשל, אם לוקחים בשר שיש בו חיות, ושמים אותו במקום לא טוב, הוא מרכיב. יש בו ריח לא טוב, יש בו תולעים. אבל אם אתה שם דבר שאין בו כל כך הרבה חיות, הוא מרכיב פחות. למה? כי הייתה בו חיות שהלכה ממנו, והיא לא יכולה להתקיים. אז כוח השלילה משתלט על אותה חיות, ולוקח אותה לדברים שלילים. לכן אדם גדול, שהסתלקה ממנו, או מומרים, שהסתלקה מהם הקדושה, הם נהיים יותר גרועים מאחרים. לכן צריך בזה זהירות מאוד גדולה. עוד רש, תחזי, היי צלם קדישה, קד אז אל ברנש ויתרווה, ויתרווה מהי פרצופה דיוק נדילי, יתרווה דצול מאחה, הוא מתחברן כחדה, ודנתי ללדה, בשעת הדשתקחו, טרן צולמין, נתי רוב ברנש, וגוף הדילי בקיומה, ורוחי שריה בגבי. עוד רש, בואו רואה. צלם קדוש הזה כשאדם הולך וגדל ונעשה, ונגמר צורתו בפרצוף הזה, נעשה צלם אחר ומתחבר ביחד עם הראשון. אז כמה צלמים יש? שתיים. יש את הצלם הראשון, לעצם החיות, ויש את הצלם השני שנותן את התנועה. תכף נראה מה הם בית הצלמים. וזה מקבל את זה. בשעה שנמצאים לאדם שני צלמים, נשמר האדם בגוף שלו ובקיום, והרוח שורה בתוכו. עוד רשע לב. בשעת הדקריב ויומוי, מיטב רן מיני ודס סליק לדע, וישתר בר נעש בלא נתירו, כדן עד שיפוח היום, ונסו הצללים. תראה. בשעה שקרבו ימיו למות של האדם, מה זה קרבו ימיו? למדנו ש30 יום לפני מיטת האדם, מסתלק ממנו הצלם. מה זה הצלם? הכוח של העליון הנתון בתחתון. היות וכל הכוח של החיות בא מלמעלה, מהבורא יתברך, מהקדוש ברוך הוא, שזה כוח הנשמה שבאדם, והאדם מצד טבעו
ששייך לבריאה הוא דבר מת. כמו גולם. הוא צריך לקבל את החיות מלבלה. היות והיה, ויש קשר שתכף נלמד אותו, בין העליונים לתחתונים, לכן נוצרה מציאות שהתחתון יכול לקבל מהעליון. אם קיים הקשר הזה, אז הוא יכול לקבל מהעליון את הנשמה. את אותו צלם. אז הוא אומר, בשעה שקרבו ימיו למות, נעברים ממנו הצלמים, ואחד מעביר את השני כי מחוברים יחדיו, ונשאר האדם בלי שמירה. וזהו עד שיפוח היום, שזה הגילוי, החיות, ונסו הצללים. מה הוא לומד מכך? לא כתוב ונס הצלם, אלא ונסו הצללים. היינו שניים, כמו שאמרנו, שיש בית צלמים, קורא להם פה צללים. צל זה מבחינת האמונה של האדם, כמו צילת באמונותה. למה הצל הוא האמונה? מכיוון שכשלא מגיעה החיות, אתה צריך רק להאמין בה. כשהיא גלויה לך, אז אתה לא צריך להאמין לה. לכן הצל מגלה לנו את האור. אם יש צל עליך, ואתה רואה עכשיו, אתה עומד, יש מקור אור מאחוריך, ואתה רואה את הצל שלך. וזה מראה על הקיום שלך לכאורה. הרי הצל לא קיים מצד עצמו. הוא רק העדר של האור, בגלל שהמציאות שלך יצרה את העדר של האור. אז הצל קיים או לא קיים? הרי אני רואה אותו. אבל הוא לא קיים מצד עצמו. הוא רק השתקפות של העדר האור. הוא רק העדר של האור, בגלל שאני בדמות שלי מסתיר את האור. אז איך בן אדם אומר שמה שאני רואה זה מה שקיים? אתה רואה את הצל והוא לא קיים. אתה רואה את הבבואה שלך במראה והיא לא קיימת. אלא, מה זה? אם זה לא קיים, איך אני רואה את זה? אני מאמין בקיום של מקור האור כשאני רואה את הצל. כי הצל מראה לי דרך ההסתרה. זה כמו שכתוב על משה רבנו שראה את אחוריו, ופניו לא הראו. כי דרך הצל, דרך האמונה אני יכול לראות. אם אין לי אמונה, אני לא יכול לראות. כי תפיסת האדם היא דרך החיסרון. ביאור הדברים. צלמים הוא סוד לבושים על המוחים, שהתחתון מקבל מהעליון. אז מה זה צלמים? לבושים. מה הוא מקבל מהעליון? מוחין. מה זה מוחין? אור. אבל המוחין האלה צריכים לבוש. הם לא יכולים להתלבש ישירות בגוף האדם. כי גוף של האדם הוא בכלל צורה אחרת מהמוחין העליונים. מוח עובד עם חוקים אחרים לגמרי. גוף עובד עם חוקים גשמיים. איך יהיה קשר ביניהם? אני צריך משהו מקשר ביניהם. גם המוח, האור שנותן העליון, שונה לגמרי מהתחתון. צריך להלביש אותו באיזשהו כלי כדי לתת אותו לתחתון. אז חוץ מהגוף, האור לא מתלבש ישירות בגוף, הוא צריך איזשהו כלי מקשר. ולכלי המקשר הזה בראש קוראים לבושי מוחים. בגוף קוראים לו חסדים. קיזון, זירן בינינו, כבר מצד עצמם, אינם רואים לקבל מוחין. למה? מפני שהכלים שלהם הם מבחינת המלכות. ועל המלכות, על הרצון, על הבריאה, היה צמצום. אם היה צמצום על הבריאה, אז היא לא יכולה לקבל אור. רק יש לה אמצעי, דרכו היא כן יכולה. אבל אם מצד עצמה כבר לא יכולה לקבל אור, היה צמצום. היה לה צמצום א' שלא לקבל את אור העליון, אלא. משום שירדו בינה ותום דה אבא ואמא לתוך הכלים דזון, זאת אומרת היה צמצום בית, מלכות עלתה לבינה, ירדו הכלים של העליון, וירד השם בענן, ירדו הכלים של העליון לתחתון, אז הם יוצרים קשר לתחתון. בית הקטנות, מה שירדו בינה ותום דה אבא ואמא לתוך הכלים דזון, רוצה להגיד נקודות דסאג, זה יותר מקורי. בעת הקטנות אבא ואמא עולים זון לאבא ואמא עם אותם הכלים בעת גדלותם. וכשיש גדלות והוא מחזיר את הזון שלו לעליון, אז גם הגלגלת בעיניים של העליון עולים למעלה. בעת שמחזירים ומקבלים את זון, אז זון את המוחין לאבא ואמא. ותדע שכמו שמקבלים מוחין מאבא ואמא, מוכרחים לקבל גם כלים שלהם להלביש את המוחין. אם אתה מקבל אור מלמעלה, למשל אתה הולך לאבא שלך, אתה שואל אותו שאלה. אבא שלך יורד אליך כדי לתת לך תשובה. כשהוא עולה למעלה, הוא מעלה אותך אליו. מעלה אותך אל התשובה, אל ההבנה שיש לו. אבל הוא לא יכול לתת לך את ההבנה שלו
בכלים שלו, כי אתה לא תבין. אז הוא צריך להלביש את זה, במשל, בסיפור, כדי להסביר לך את המשל. אז הוא מסביר לך את המשל, מסביר לך את המוחין האלה, את הרעיון, אבל דרך משל. כמו שאני עושה עכשיו, אני מלביש את זה בסיפור של אבא ובן, בשאלה בתשובה. כמובן שמדובר על דברים אחרים. מדובר על צמצום בית שהיה בעולמות, שהחמד העליון יורד לגלגלת הבינם תחתון, וזה בסוד אחים בחורים. אבל אפשר להלביש את זה גם במשל, כדי שיהיה מובן. כי כלים שלהם עצמם, של הזון אינם רואים לקבל אור. לפי רחמותם, בינה ותום, דאבא ואמא, שירדו בהם, הם מקבלים כלים. איך נקראים הכלים של המוחין? צלמים. המלבישים את המוחין, והם שניים. אחד, מבינה ותום דאבא, שהוא נסתר יותר, ואחד מבינה ותום דאמא, בינה תפארת ומלכות דאמא, שהוא גלוי יותר. כמו שנבהר בבית צלמים דזון, שמקבלים אבא ואמא, שזה בעולמות העליונים, אבא ואמא וזון דאצילות, אותו יחס יש על דרך זה נוהג ממש בנשמות בני אדם. הנולדות מזון להתלבש בבני אדם. מי זה זון? הקדוש ברוך הוא והשכינה הקדושה. זירן בן זה הקדוש ברוך הוא, נוקבה זה השכינה הקדושה. הם מולידים את נשמת אדם הראשון. ונשמת אדם הראשון מקבלים מהם מזון היגיון, בצלם אלוקים. האדם נברא בצלם אלוקים. מה זה צלם אלוקים? אותו לבושי מוחין של העליון שנותן לתחתון. אנחנו יכולים לראות איך בן אדם יכול בכלל לחשוב מעבר לזמן. הרי הגוף שלו פועל במסגרת הזמן. איך אני יכול עכשיו לחשוב מה היה אתמול? הרי הגוף שלי לא יכול להיות אתמול. אלא נתנו לנו צורה כזאת במוחין שיכולה להיות מעבר לגוף. אבל צריך איזה שם סוגי היגיון. למוח שעובד, נתנו לנו מלמעלה דרכי היגיון שדרכם אנחנו חושבים. לא יודעים למה לכל תוצאה יש סיבה, למה אם A שווה ל-B ו-B שווה ל-C, אז A שווה ל-C. למה כל חוגי הלוגיקה עובדים אצלנו בצורה כזאת אוטומטית? ככה נתנו לנו מלמעלה. אם היינו נותנים לנו את זה בצורה אחרת, יכול להיות שהיה הגיונות אחרים לגמרי. אבל זה ההיגיון שתמנו לנו מלמעלה. לא בחרנו בזה. אם יסתלק לנו ההיגיון הזה, נהיה משוגעים, לא נוכל להחזיק את אותם מוחים. מה עושה השיגיון אצל האדם? הוא מקלקל לו את דרכי ההיגיון. לא רק שיפגע בעצמו פיזית. השיגיון הזה מוציא את האדם מהיכולת להכיל את האור, את החיות. אז זה מתבטא הן במודעות של האדם, בצורת ההתנהלות שלו, ההתנהגות שלו, והן בחיים הגשמיים שלו. אז הוא אומר שזה נוהג גם בבני אדם. כי החוקים האלה נוהגים בכל מקום. כי אין זון, זירן בן בנו כבר מולידים לשמות, נשמות, מטרם שעולים ומלבישים את אבא ואמא אליהם. והתחתון העולה לעליון נעשה כמוהו. אז הם מתנהגים כמו העליון, ואז נחשבים לגמרי כמו אבא ואמא עצמם. והנשמות זכרים בנקבות הנולדים מזון. יש להם אותו היחס כמו זון לאבא ואמא. אז זה קצת קשה אולי למי שלא למד את חומת הקבלה, אבל מה הוא אומר? מאוד פשוט. הוא אומר, יש חוקים כאלה בעולם הצילות? זה נוהג גם אצלנו. הראה לנו את החוק בעולם הצילות? גם אצלנו זה נוהג. וגם הנשמות מקבלות לבושי מוחין מזון. אז אם זירן פינדה הצילות מניח תפילין, בגלל זה אני מניח תפילין. למה? כי הוא מניח. לא כי זה יעזור לי, הוא מניח. אני צריך להתנהג כמו העליונים. כי זה ההיגיונות שהוא נתן לי. ואם אני רוצה היגיון רוחני, אני צריך להתלבש. זה צריך להתלבש בהיגיון שלו, לא בהיגיון של הגוף. אחת הדוגמאות הנפלאות בזה, שכשאומרים לבן אדם צריך לנוח בשבת, זאת אומרת, אני יושן, אני לא עובד, זה המנוחה שלי, אני יכול לנסוע באוטו, אני לא מתאמץ, לא מדובר על מנוחה כזאת. ההיגיון שלך הוא היגיון גשמי. לא דרך ההיגיון הזה תבין מה זה מנוחה, אלא דרך איזה היגיון? היגיון תורני. ההיגיון התורני הוא צורת ההיגיון שנדעו לך מלמעלה. דרך ההיגיון הזה אתה צריך לחשוב ולהבין. ואם אתה חושב דרך ההיגיון אחר, אתה טועה. כל הלימוד הוא בא לספר לנו את דרכי ההיגיון הנכון. ואם אנחנו לומדים את ההיגיון, את צורות החוקים,
בעולמות העליונים אנחנו לומדים את ההיגיון הנכון. ואם דרך זה חושבים, אז חושבים נכון. וגם הנשמות מקבלות לבושי מוחין מזון מבין הבתום שלהם הנקראים צלמים. אחד מהנוקבה ואחד מנזיר אנפין. הוא מתחילה מקבל את הצלם מן הנוקבה, ואחר כך מנזיר אנפין. מה זה מן הנוקבה? השלמת כלים. חוכמה בלי חסדים. אחר כך כשהוא מקבל את הצלם מנזיר אנפין, אז הוא מקבל את החסדים, כדי שאותה חוכמה שקיבלה הנוקבה קודם, תוכל גם להתלבש. או אם רוצים לבוש של יראה ולבוש של אהבה. אלה בית הלבושים. וזה המורה באותרה, שתח הזה. היי צלם קדיש, הקדה זיל, ברנש ויתרבה. כי תחילה מקבל צלם מנוקבה, ואחר כך שנגדל הצלם הזה, ונגמר צורתו, אז מקבל הצלם הבית, מזיר אנפין. אז קודם האדם גדל, מקבל את ההיגיון איך לפתח את הרצון. אחר כך מקבל היגיון איך שיהיה לו אור בתוך הרצון. איך שיהיה לו רצון, זה צד הנקבה, היא גדלה קודם. אחר כך גדל צד הזכר. דיינו, אומר, כי הם צריכים זה לזה, מתוך שצלם דנוקבה ממשיך חוכמה. למה נועדה החוכמה להשלמת כלים? שאינו יכול להעיר אותה חוכמה בלי חסדים, זה כמו מים קפואים. וצלם דזיר אנפין ממשיך החסדים להלבשת החוכמה. רוב לאדם רוצים רק את הצלם דנוקבה. דהיינו רק את ההשתוקקות העצמית. אני רוצה ואז אני אקבל את האור. מתחשק לי ואז אני אקבל החשק. אבל זה רק צלם דנוקבה. זה רק דין, מה עם רחבים? האור לא באמת יכול להתלבש בצורה כזאת. זה פוגע באדם רק צלם דנוקבה. ואז מתחברים ומהירים יחד. כי זה בלי זה אינו יכול. כלומר, כי הסתלקות הצלמים הוא סיבת מיטתו, כי הם הכלים והלבושים של המוחין שהם אור החיים. בלי מוחין אי אפשר לחיות. וכיוון שמסתלקים הכלים, שהם נקראים לבושי מוחין, שהם נקראים צלמים, אז מסתלק אור החיים. כי אין אור בלי כלי, ועל כן הוא מת. כי הם צריכים זה לזה. שאין חוכמה שהוא אור החיים, יכול להעיר בלי חסדים. דיינו בלא כלים לשמירת המוחין. ועל כן מסתלקים המוחין שהוא אור החיים. יוצא עם כך, שהעניין הזה הנוהג, בחיים בכלל, שאדם חי שיש לו צלמים, ואגב הוא יכול לפתח אותם כדי להגדיל את החיות, ולקנות כל הזמן צלמים חדשים, הגיונות עוד יותר גבוהים, אמוניים. כמו שזה קורה בחיים בכלל, ככה זה קורה בכל מעשה ומעשה. בכל מעשה במעשה, אם יש לך את ההיגיון של אותו מעשה, שההיגיון חייב להיות מעבר למעשה, גם את ההיגיון של ההשתוקקות זה אותו דבר, וגם את ההיגיון של ההתחברות לנותן המתנה, אז אתה משיג את אותו, את אותה חיות מאותו מקרה. זה נוהג גם כל שנה בשנה בגלגל השנה, והוא רוצה להסביר לנו איך זה בא במועדים, כל העניין הזה, איך זה בא בראש השנה, ולאחר מכן ביום הכיפורים, ולאחר מכן בהושענא רבה, ובשמיני חג עצרת. האמת, הוא יגיד לנו פה את שמיני חג עצרת, ואחר כך יחזור להושענא רבה. אז כדי להבין איך זה נוהג במועדים, אותו תהליך שנוהג בזמן, כמו שנוהג בחייו של האדם, נוהג גם בכל יום, מספר לנו פה ברשב"ד. ואומר כך, תחזי, כד יתאר דינה באלמה, דיקות שבריך הוא יתב על קורסא דדינה. למי דן אלמה? באי ברנש ליתאר התשובה, דיתוב מחיובה, מחיובה, דעה ההוא יומה. פיתקין כתיבו ומשתכחי כולו באחמתה הכתיבן. איזכרי ברנש, דיתוב כמי מראה, קרן פיתקין דעלי. בואו, אומר ברשב"ד, כשנתעורר הדין בעולם, והקדוש ברוך הוא יושב על כיסא הדין לדון את העולם. מתי זה? בראש השנה. ראש השנה יש דין. מה זה הדין הזה? הדין אומר שמתעורר הרצון של האדם. אם מתעורר הרצון, יש דין. למה?
אומר, בוא נראה, יש לך רצון? בוא נראה אם יש לך צלמים, כי איך תפעל את הרצון? אז בודקים אותך על הצלם. מה אתה צריך לעשות? צריך האדם להתעורר לתשובה, לשוב על הבונותיו. כי ביום ההוא של ראש השנה כותבים אגרות. כותבים בנפשו של האדם מה קורה איתו. צדיק, רשע, עשה עבירות, לא עשה עבירות. או איזה צלמים יש לו, איזה סוגי היגיון יש לו. על מה הוא חושב? האם הוא חושב כל היום רק כמה כסף אני ארוויח, כמה אני אשן, כמה אני אוכל, כמה אני אשתה, כמה אני אהיה יפה בעיני העולם, על מה הוא חושב? מה סוגי ההיגיון שלו, איך הוא מקבל, ממה הוא מקבל את החיות שלו? אז על זה בודקים אותו. ואז כותבים לו, ונמצאים כולם באחמטה, או נמצאים כמו בתיק, סגור, כמו מוסתרים, כשאין כתובות אבל. אם זכה אדם לשוב בתשובה לפני אדונו, קוראים את האגרות אשר עליו. אז איפה הם כתובים בנפשו של האדם? שואלת שאלה, מה צריך לחכות ליום הדין שיהיה כתוב? מה, כל השנה זה לא כתוב? אלא, ביום הדין יש זמן מסוגל על הגילוי של זה. ואם זה מגולה לפני עליונים או בפנימיות האדם, אז בודקים אותו. יש הרבה דברים בנפש האדם, אבל הם בתת מודע מאוד עמוק. פתאום ביום הדין, ואז הם צפים אצלו. גם אם הוא לא יודע. ולכן אומר, כדאי לך לעשות תשובה. מה התשובה? מתי התשובה? בראש השנה. אבל יש לך זמן עד יום הכיפורי. רש ג' לבטל קודש בריך הוא זמין כמי דבר נש, יום עד הכיפורי, יום עד התשובה. איתם מחטאוי, תו, ואילה. פגיד מלכה למכתן פיתקין. ואי די התשובה, באיה להסתל כמיני. אומר באחר כך, הכין הקדוש ברוך הוא לפני האדם את יום הכיפורי. מה זה הכין לפעליו? מקדש ישראל והזמנים, הוא קידש לנו זמנים מיוחדים שאנחנו לא מבינים איך. כי זמן לכאורה זה דבר שלא קשור לרוחניות, ברוחניות אין זמן במקום, בעולם הבא לא יהיה זמן. אבל הוא נתן לנו בעולם הזה זמנים מיוחדים, שהם סימנים מובהקים, שבזמן הזה מתעורר איזשהו כוח קוסמי בעולם. מה הכוח של יום הכיפורים? תשובה. אם שם נחתב, טוב. אם לא, מצווה המלך, לא רק להוציא את האגרות שהיו בכיס, לחתים אותם. עד כה הם היו בלי חתימה. לא יודעים מי כתב את זה. אוי לא, כי התשובה רוצה להסתלק ממנו. אם חותמים על האגרות, אז החתימה לא טובה. לכן צריך להיזהר. כי אם חתמו על האגרות, אתה כבר נמצא בבעיה. זה מכתב שנכתב בטבעת המלך. נכתב בכתב המלך, עכשיו גם נחתם בטבעת המלך. אם הוא נחתם בטבעת המלך, אין, מה יעשו? איך ישיבו את האגרות? יצטרכו בשגן הכתב אחר כך. זאת אומרת, הדבר כבר חתום בנפשך. ואז הבעיה יותר קשה. רש ד' אי זכי בתשובה ולא שלמת כדקיות, תליין לי עד ההוא יומה בהתראה דעצר. דהו תמינה לחג. והיא עבד התשובה, שלמת לקמי מראי, התקראו, והיא לא זכי. אינו פיתקין נפקין ניבי מלכה, והתמסרן בידוי דסנטירה, ודין המתאבד. ופיתקין למה אדרן תו לבי מלכה. יש דלת. אם זכה לעשות תשובה, אבל עוד אינה בשלמות קראוי. לא עשה כלום. עשה תשובה, אבל עוד לא סיים. הוא אומר, אני רוצה עוד לתקן. מה עושים לו? תולים לו עד יום ההוא האחרון הנקרא עצרת, שמיני חג עצרת. תכף נדבר על הושענא רבה, מה עושים אז. שהוא יום השמיני לחג הסוכות. מה זה שמונה? צד עולם הבא. הצד שכולל את כל מה שעשינו בסוכות. כמו הכלל שנובע, שמתגלה מהפרטים. אם עשה תשובה שלמה לפני אדונו, נקרא אותה אגרות. מתי? שמיני חג עצרת, בעל שמחת תורה, שמח וטוב לבב, בזיווג השכינה הקדושה עם הקדוש ברוך הוא והשמעות בעלות השחר. ואם לא זכה, האגרות יוצאות מבית המלך, ונמסרות בידיו של מלאך המעניש, והדין נעשה. האגרות, אחר שהוצאו, מה זה הוצאו?
הוצאו, עברנו למוצא מחבר, הוצאו לתודעה של האדם, לתודעה הגלויה של האדם, אינן חוזרות עוד לבית המלך, אלא הדין הכתוב בהן מוכרח לעשות. עוד ראשי, כדי צול מיני תבר ומיני ולא משתקרן עמי, כיוון דמי מתעברן, מיני הבדי, תופציקה דמלכה יעבור עלי, ויתום קצת דמותה. ובאו לליה, דרך אגב התראה, סנטרין זימנין, ופיתקינטין, בתר דנת לילון, צול מיני מתעברן, ולא משתקרן בו ידי, ומשתקרן בו ידי, דין הגריה, או יעבור עלי דינה מרין בישין, בגריאות הדילון, והיה וקיבלה לה. אומר אז, מה זה אז? אם נגזר מוות, מסתלקים ממנו הצלמים, ואינם נמצאים ממו. וכיוון שנסתלקו ממנו, הרי ודאי שעונש המלך יעבור עליו. ואיתום, כוס המוות, כוס התרעלה. ובלילה ההוא של חג האחרון, דיינו ליל שמיני עצרת, המאנישים מוכנים ומקבלים האגרות. ואחר כך שמקבלים האגרות, מסתלקים הצלמים ואינם נמצאים בהם. ואם נמצאים בהם הצלמים, לא נמצא עליו דין. או מחלות רעות הבאות בפגם של הצלמים. וכבר בערנו זה. אבל הצלמים, זה לא או שהכל נמצא או שהכל לא נמצא. בתוך הצלמים הם בנויים, הצלם בנוי כמו ראש וגוף. רגליים, ידיים, אוזניים, פה, עיניים וכו'. ככה הוא בנוי, לא בצורה גשמית. ואז, בליל הושענא רבה, מסתכלים לאור הלבנה, לא הגשמית, על הצלמים. דיינו לאור האמונה, שהיא נקראת לבנה. מסתכלים על הצלמים ורואים מה חסר. אם חסר, אם שלם הכל טוב. אם חסר הראש, או חסר הידיים, או חסר הגוף, או חסר הרגליים, לכל דבר יש סימן. מה הסימנים? איך יודעים? אומר לנו באות רשב"א. בספרי קדמי, אמרי יתיר, קד רשע יגרה וישתקר גופה, ברי או אינטטי ישתקחו, והוא יסתלק. והוא מה שאומר, קד לא אהדה, כל האוזים נה וטיובתה, אבל יעדה, תמה, דמותה, איתם ויצא. בשבב, ובספרים של הראשונים מבארים יותר. כשנחסר הראש מן הצל שלו ונשאר הגוף, יורש שבנו או אשתו יישארו בחיים והוא יסתלק. והדברים אמורים, אם בכל הזמן ההוא אינו חוזר בתשובה. משמע שעוד אפשר לחזור בתשובה, אבל פחות מסוגלת. יותר מסוגל לחזור ביום הכיפורים, אבל אם לא חזר, עדיין יכול לעשות תשובה, והתשובה יותר מסוגלת דווקא בזמן ההוא. אבל אם הוא חזר בתשובה, רק טעם המעבד איתם והתרפא מחוליו, אבל היא יכולה. רש זי. והיא גופה, לא התחזה, בשתק אחרי שהיינו אינו צרקין, והוא יתקיים. מה? והדברים אמורים, הל למילה, קד ברי זהירה ברשותי. ואם הגוף מן הצל שלו, לא יתראה וימצא בו רק הראש. הגוף לא נראה, רק הראש נראה, מה הסימן? בני ביתו יסתלקו, והוא יישאר בחיים. והדברים אמורים, רק אם בנו הקטן עוד ברשותו. רשחת. וידו יפגימו, אבית את דידו פגימין. רגלו ימר ינרת פינלי. ארג צומה באדר, ארג באדר עלי כתיב, בבוקר תאמר מי ייתן ערב. והעיקר עד נער השערה בלילי הייתה כאן בנאורה. ואם ידיו מנצל פגומים, יורא שמעשה ידיו יתקלקלו. ואם רגליו פגומים, יורא שמחלות רעות רודפות אחריו. ואם הצל בורח ממנו וחוזר ובורח וחוזר, עליו כדור בבוקר תאמר מי ייתן ערב. וכו'. וזהו כך שהלבנה מהירה והלילה מתוקן באורה. בעת שהוא בודק את הצל שלו. אז השאלה היא, איך בודקים את זה? איך בן אדם בודק? מה יחסר לו, מה לא יחסר לו? התשובה היא שאנחנו באמת לא יודעים. צדיקים יודעים. הם בודקים לאור הלבנה, לאור האמונה של האדם. בודקים את אמונתו של האדם. שואלים, למשל ראש, מה זה ראש שחסר לו? ראש זה צד האמונה בבורא עולם ובאהבת השם שחסר לו בתפיסה שלו.
ואם הגוף חסר לו, חסר לו את ההיגיון שצריך תענוג בחיים. ואם ידם חסר אותו, חסר לו ההיגיון שצריך גם לעשות בכלי מעשה כדי שיתפעל הלב, כדי שיתפעל הלב או שיהיה מקום לאמונה שתוכל להתפשט ללב. וכן הלאה. כל דבר צריך לבדוק את צורת סוג האמונה שלו. כי זה בודק את האמונה. לאור האמונה אנחנו בודקים את זה. ואם הכל זך ונקי, אז האמונה משתקפת לגמרי, אז בצל לא חסר כלום. אבל אם משהו חסר באמונה, אין לו את גופי האמונה, אז האור עובר דרכו, ואז אין את זה בצל. כמו שאתה לוקח עצם. אם אתה פתאום חסר לי אצבע, ומיר לי פה מלמעלה, אז אני לא אראה את האצבע הזאת בצל. למה? כי היא חסרה. אותו דבר, נגיד שהיד שלי עכשיו זה גופי ההיגיון, או פרצוף ההיגיון, פרצוף הצלם, פרצוף האמונה. אז כשאור האמונה מאיר על פרצוף האמונה, אז מה שחסר, אני בודק. לפי הצל, אם הוא חסר בצל, אז הוא חסר גם בגוף. זאת אומרת שאני צריך לבדוק אז את האמונות שלי, בהושענא רבה, שזה יום של דין מאוד קשה. כי שם יש את החותמת השנייה, החתימה השנייה. אז זה לא דבר גשמי. אומר, לפי זה תהיה החיות האלוקית שלך. כי הרי אתה עכשיו הולך ללמוד תורה, אתה הולך לעשות פעולות, אתה הולך לאהוב את עם ישראל, אתה הולך לעזור לבני אדם. האם תעשה את זה באהבת הלב? האם תהיה קשור לזה אמונית? או שתעשה את זה רק מבחינה חיצונית? אם אתה עושה את זה רק מבחינה חיצונית, אתה מת. אתה לא חי, אתה לא חי חיים יהודים. עושה את זה מבחינה חיצונית, אתה מקסימום צמח. אבל כדי לחוש את זה מבפנים, אתה צריך להאמין במחשבות האלה שלך, שצריך לעזור, שצריך ללמוד תורה. אם אדם היה מאמין שצריך ללמוד תורה, הוא היה מתעסק כל היום בדברים, בכל כך הרבה שטויות, כל שנייה שלו היה לומד תורה, הוא פשוט לא מאמין בזה מספיק. אם אני מסתכל ויודע להסתכל בהושענא רבה, היה רואה שאותו חלק שבגוף, בגוף האמוני שלו, של צד הלימוד, חסר לו, אין לו, או שהוא מטושטש מאוד. האור ממש עובר דרכו, הצל בקושי נראה שם. רשתת. אבל היי, אבל זכאי חסידי בכל יום ויום המסתכלי בליביו, כאילו הוא יום המסתכלי מעלמה, ועבדין טיובתא שלמתא כמי מרעון, ולא יצטרכו למילה אחר. זכא חולקיון בעלמדן ובעלמדעתי, ולוואי ונדבק בהם. אבל צדיקים וחסידים, בכל יום ויום רואים בליבם, כאילו באותו יום, נפטרים מן העולם ועושים תשובה שלמה לפני אדונם. ואינם צריכים לדבר אחר. דיינו לבדוק בצל וכדומה לו. אשר חלקם בעולם הזה ובעולם הבא ובעזרת השם, שכל אחד יהיה לו השתוקקות ורצון להידבק בהם. אז מה למדנו? למדנו מה אמר הצלם. ראינו את ההבדל בין גוף של עקום לגוף של ישראל. בין יהודי לגוי. יהודי יש לו צלם אמוני, ולגוי יש צלם של גוי שהוא בא מסתרא אחרא. זו הסיבה שכשגוי נפטר, גופו לא מטמא. ויהודי כשנפטר גופו מטמא, כי יש בו שאריות של קדושה שהטומאה חומסת, לכן זה מטמא. כדי להסביר, זה אמר לנו, כדי להסביר לנו את כל עניין הצלמים. מה זה צלם? צלם זה מה שנותן חיות לאדם. ולחיות ליהודי, מה שנותן צלם, זה צלם אמוני, שבנוי מבית צלמים. ועל הצלמים האלו קצת הסביר לנו שאם הם חסרים, אז אין חיות לאדם, כי הם אלה שצריכים להלביש את המוחין. צדיקים, הצלמים האלה מצויים בהם. צריכים להידבק בהם, ולקנות את הצלמים האלה כל הזמן. שאלות חזרה. שאלה ראשונה. מדוע גוף של גוי במיטתו אינו מטמא לאחר, בעוד שגוף של יהודי במיטתו מטמא את האחר ואפילו את הבית. שאלה שנייה. מכאן אנו לומדים שיש שני צלמים
אלו הן ומה התפקיד של כל אחד מהם. שאלה שלישית. על מה מראה חיסרון הצלם באופן כללי, ומה הדוגמאות שמראה לנו על חיסרון של פרטים בצלמים, שכנגדם יש עיבודי חיות מקומיים. מקף, מה המובן הנפשי של הבחנות אלו בעבודת השם? שאלה רביעית. הסבר את סדר קיום הצלם ושמירתו בחגי תשרי על פי סדרן. שאלה חמישית. מה מיוחד בצדיקים ומדוע בשל כך כדאי להידבק בהם? עד כאן היום, תודה רבה.